טוב, מרן, בסימן ר' ל"ג סעיף ב', אם יש לו מים, צריך ליטול ידיו כדי להתפלל, אף על פי שאינו יודע להם שום לכלוך, ולא יברך הגעה, ואפילו עומד מלימודו ייטול ידיו לתפילה, ואם אין לו מים מזומנים, אין צריך ליטול. לפני תפילה, טוב שאדם ייטול את ידיו, משום מכל נקראת אלוהיך ישראל, וגם, יש איזה קצת רמז, הכהנים שהיו בבית המקדש, קודם כל העבודה וכדומה, אפילו ידיים נקיות, עם כל זה, היו נוטלים ידיהם מן הכיור. לכן שאנחנו מתפללים, תפילות זה במקום קורבנות. לכן, טוב שאדם יטול את ידיו בין תפילה לתפילה. דהיינו, מתפלל שחרית, ואחרי זה מתפלל מנחה. אפילו אם הוא יודע שידיו נקיות לגמרי, רצוי וכדאי שיטול את ידיו. אבל זה לא מצד הדין. מדוע? תפילות שלנו זה לא בדיוק כמו בית המקדש. בית המקדש היה דין מיוחד, והחצוי ממנו אהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם, שם היה רחיצה ידיים ורגליים. ואילו כאן בתפילה זה לא בדיוק, אנחנו צריכים לדמות את זה בדיוק, בדיוק כמו בית המקדש. ולכן, משום מכל נקראת אלוהיך ישראל, כדי שאדם יהיה מוכן, טוב שאדם ייטול את ידיו, אם הוא יודע שידיו נקיות. יש בזה עוד נקודה. אדם שנטל את ידיו בבוקר, אדם שקם בבוקר, נוטל את ידיו ומברך על נטילת ידיים. נטילת ידיים שקמים בבוקר, יש בזה כמה טעמים. טעם אחד משום רוח רעה ששורה לידיים. טעם שני, משום שאדם כאילו מת ועכשיו הוא יתעורר, כמו מתים, והמתים מתמאים, לכן נוטל את ידיו. גם שהמתים יקומו ותחיית המתים ימרה בימינו, למרות שמי שלמד את הדף היומי היום, יראה ששאלו את רבי יהושע בן חנניה, המתים לעתיד לבוא, יצטרכו הזעת שלישי ושביעי, האם יזו עליהם או לא? מה התשובה שהשיב להם? אמר להם, כשיהיה תחיית המתים, משה רבנו, הוא בעצמו גם יקום איתם ויגיד לנו מה לעשות. אבל כל זה לגבי הזעת שלישי ושביעי, אבל נטילת ידיים, ודאי צריכים לעשות אותם המתים שקמים לתחייה. ראיה לכך, מישהו יודע להביא ראיה? נו, נו. אליהו הנביא, יפה מאוד. אליהו הנביא שהיה רגיל אצל רבנו הקדוש בישיבה שלו, אז איחר לבוא, לא בא יום אחד. שאל אותו למה לא באת, אמר הייתי במערת המכפלה, יארתי את אברהם אבינו, נטלתי לו ידיו ועמד להתפלל. אותו דבר יצחק, אותו דבר יעקב. מכאן, נטילת ידיים צריך. מדוע? עשה חדעת. צריך לקרוא נקראת אלוהיך ישראל. לכן, בתחיית המתים שיהיה במהרה בימינו, יתלו גם אם אדם ישן, נוטל את ידיו, גם הם יתלו, שאלה אם היא ברכה, בלי ברכה, זו עוד שאלה בפני עצמה. אבל אדם שישן, זה גם נוטל את ידיו, זה מכר הדין, צריך לטול את ידיו, וכן אני נטלת ידיים. יש בו כמה טעמים, כמו שהזכרתי, או משני ניקו נקראת אלוהיך ישראל, שאתה בא להתפלל, או מדין שידיו מסתמה, סתם ידיים, הן ממשמשות במקומות המחוסים, ויש רוח רעה שורה על הידיים, והרבה טעמים נאמרו לכך. ולכן מברכים גם על נטילת ידיים. אבל לא כל נטילת ידיים שאדם נוטל את ידיו לתפילה. אין לך את הטעמים האלה את כולם. לכן נוטל את ידיו גם אם בטוח שידיו מלוכלכות, כגון הלך לשירותים, והלך וידוע לנו שהוא הלך לשירותים ונוטל את ידיו שיוצא. ועומד להתפלל עם כל זה, לפי חלק מהטעמים שנוטלים את ידיהם בבוקר ומברכים, צריך גם על זה לברך. אבל מכיוון שיש לך טעמים אחרים, רוח רע וזה עיקר הטעם, וממילא בשירותים אין את הרוח רע של הבוקר, לכן נוטל את ידיו, אבל בלי ברכה. וכן, אם אדם... מה זה? אם נאמר, זה מדין רוח רע, צריך דווקא כלי. אבל אין כאן רוח רע, זה רק משום ניקיון. לכל נקרא את אלוך הישראל, אין חובה לעשות בכלי, וגם אין חובה לעשות עד סוף הפרק, אלא... עד סוף קשר אצבעותה, והעיקר איפה שהידיים נוגעות וכדומה. כל זה כשאדם לא שמר את ידיו כשנטל את ידיו שחרית. אבל אדם קם בבוקר אחרי שהתלבש אחרי הכל, נטל את ידיו והולך להתפלל. אף על פי שהולך בדרך, יש לו הליכה ארוכה. נוסע לכותל, הולך לכותל או מרחק גדול. עם כל זה, אם שמר את ידיו, לא צריך לטול את ידיו פעם שנייה, נטילת ידיים שנטל מקודם, מועילה לו גם לתפילה. ויותר מזה, אם אדם שומר את ידיו, נזהר, בבוקר נטל את ידיו,
נזהר כל הזמן לא לגוע בשום מקום מתונף, ונשאר עם הנטילה הראשונה של הבוקר בלי שום ספק. האדם הזה גם מתפילת מנחה לא צריך ליטול את הדם. מדוע? נטילת ידם שנטלת בבוקר, זה היה עיקון לקראת אלוהיך ישראל, זה בשביל התפילה. אז מילה, מה נפקה מנה שאחר כך אתה מתפלל? כמו שאתה לא עושה בין תפילת שחרית למוסף, אתה לא נוטל את ידיו עוד פעם, אתה לא נוטל את ידיך, או בין מנחה לערבית, שאלה שעושים את התפילות צמודות, ומיד אחר תפילת מנחה מתפלל ערבית. אז מה, בין מנחה לערבית צריך ליטול את ידם? לכן גם כאן, מכמה שנטלת ידם בשחרית, אתה לא חייב ליטול את הידיים עוד פעם, אם שמרת על הידיים שלא נגעת בשום מקום, ולא יסחת דעת אמין. אבל אם אדם נגע במקומות המתונפים, המחוסים, או נגע בדברים אסורים, דברים מלוכלכים, או בכל מיני תינופת, צריך ליטול את ידיו מעיקר הדין. אם אדם מסופק, לא שמע את ידיו בבוקר, אבל לא יודע, נגעתי, לא נגעתי. כיוון שיש לנו כאן ספק, מעיקר הדין יכול לסמוך על זה שאולי הוא לא נגע. אבל מכיוון שסתם ידיים הם בדרך כלל סתם ידיים עסקניות הם, מסתמה נגעת במקומות המחוסים, נגעת בדבר שהוא לא נקי, ולכן רצוי וראוי ליטול את ידיו במים. אבל אם אדם אין לו מים, יכול ליטול את זה בכל מידי ידיו נקה. כגון, יש קיר, לעשות בקיר, לעשות ככה חזק, שאם יש איזה לכלוך, נמרח בקיר, או יש איזה אבן, יעשה באבן, או אפר, או בבגד, כדי בבגד שלו, ישטוף טוב טוב, כדי שידיו יהיו נקיות. אבל כל זה כשאין מים. אבל אם יש מים, עדיף ליטול ידיים במים. בקיר יועיל לברכה? מה זה? בקיר, שעושה בקיר ככה, יועיל בשביל שיברך? למתי שחרית? על מה אתה מדבר? אתה מדבר לאשר יצר, בשאר ברכות? אדם שיושב בשיעור, נגיד במפורש, אדם יושב בשיעור, מכחך, מלך שם בסערות שלו, מגרד את הגוף שלו, מכניס את הידיים מתחת החולצה, נגע בנעליים, עכשיו הוא לומד תורה, איך אתה עושה דברים כאלה? מיד יקום ויטול את הדם. אבל אם חבל לו להפסיד את השיעור, יש כאן שיעור באמצע, יפסיד כמה דברים, זה דבר חשוב. בחיי גוונה נקרא כמו אנוס, ואז נקה אותם בבגד או בשולחן, ככה בצורה חזקה, אבל לא לגבי ברכה. לא יברך על זה, לא נתת ידיים לשאר הדברים, אבל אשר יצא, אם אין ידם או נכנס לשירותים ואין לו כעת מים ליטול את ידם, אם עשה קטנים שמסתמה ידיו אינם מלוכלכות ומתונפות, מספיק גם כן כינוח בבגד וכדומה. אבל אם ידם מתונפות, שנגע וכינח את עצמו, מסתמה ידיו גם כן עם ריח לא נעים. חי גוונה, צריך ליטול את הדב מעיקר הדין, אלא אם כן שפשף היטב היטב, אין לו מים, שפשף היטב היטב בחול, ואז בחול זה גם מסלק בנו את הלכלוך, וגם זה עוזר במקצת. אבל אני אעשה חזק, כדי שלא יצאר לו אפילו משהו אחר, משהו בידיים, ואז אוכל להתפלל ואוכל גם כן לברך. שמה אין הגב? אין לו מים. רק אם אדם מנגב את ידיו במים, אבל אדם סתם מנקה את הידיים שלו בלכלוך? הוא מתכוון שיהיה. כל מה שאומרת הגמרא, כאשר שכחה שאדם נוטל את ידיו ומנגב את הידיים במים. המים האלה נדבקים בגוף. אז כל הלכלוך, כל הרוח רעה שיש לו בידיים, נכנס לבגד שלו. כאן זה לא, כאן אתה מסלק את הלכלוך. אתה לא נדבק בידך כלום, זה לא נשאר הלכלוך בתוך הבגד, הרוח רעה. כן, במים, אז המים קיבלו את הרוח רעה, ואז הרוח רעה שיש במים נדבק בבגדים שלו. כאן לא שייך את הטעמים האלה. אבל אחר כך אמר שאם הוא נוגע בצמיג של האוטו, זה כמו שהוא נוגע בנה, כי זה כל הזמן בלכלוך. איזה לכלוך יש? איך? איזה לכלוך יש? יש בנה, אני בא בכביש. מה דמיון בכלל? ברחוב אין צועה. כביש, בכביש. האדם שהולך ברגל, הולך על כל מיני מקומות, גם
בחצרות, שם יש כל מיני תינופת, דבר ראשון. דבר שני, כשאדם הולך בעל מקום של מתונף וכדומה, זה נדבק לו בנעל, זה לא יוצא. לא חד במכונית, הסיבובים האלה, זה משאף את עצמו כל הזמן. ראיה לכך, תסתכל בגלגל, יש בו איזה תינופת, צורה, אין בו כלום. אלא מה? אבק. אתה נוגע בזה, נהיה שחור. שחור הזה זה לא רוח רע ולא לכלוך ולא כלום. מה יש בזה? טוב, אני לא מבין את הסברה הזו. גם שאדם נוטל בפעם אחת הרוח רעה, יש, בידיים אין לו רוח רעה, אבל המים קיבלו את הרוח רעה. הדרבה, לא צריך סירוגין. בשביל פעם אחת אתה לא צריך סירוגין. למה? כשאתה נוטל פחות מרבית, אז שם אתה נוטל את הידיים, אז הרוח, המים הראשונים רק מורידים את ההתחלה, אחרי זה מוסיף. אבל לא כשאתה נוטל בבת אחת רביעית, יותר בבת אחת, כל רוח רע הולך למים, בבת אחת, ומסתלק בידם שלו לגמרי. אין רוח, זאת אומרת, המים לא נשאר ברוח רע. מה שירדו? מה רוח רע יש בהם? את הידיים שאתה אומר, בידיים אין לו רוח, נכון? למרות שיש לו מים. נכון. טוב, אני גם לא מבין. לכן, לא בכל דבר אנחנו צריכים להבין. מה שאמרו, אמרו. כן. יכול להיות לא נגע בשום מקום. סתם ידיים עסקניות שאתה לא נתת בכלל, ואתה בא עכשיו לגרוע וכדומה. מסתמה אולי נגעת באיזה מקום. אבל אדם סתם יושב בשעת הלימוד, אדם יושב כאן. מה, באמצע התחיל לגרד את עצמו בכל המקומות? אדם לא חי שינה. סתם אדם בחזקת יושב, והוא לא עוסק בדברים אחרים. אבל מכל מקום, כדאי שיטול את אדם. לכן כדאי שאדם לפני התפילה, או הדרך הנכונה, מתי שאדם בא לשיעור. עכשיו שאנחנו בין שיעור, מתפללים תפילה, ירוצו כולם ליטול ידיים, יש שם גדול, גם יש שם תור גדול. לכן, לפני שאדם הולך, בא לשיעור, ליטול את ידיו בבית, ישמור את ידם. ישימי לא יסך דעתו מהנטילה, למרות שבשעת השיעור הוא נומד, שם לב לשיעור, אבל ישים לב שלא יגע במקומות המחוסים, במקומות שאינם נקיים, ואז לסמוך על הנטילה הזו, במקום שיטול את אדם. אותו דבר, אדם שרוצה לנסוע בנסיעה. באמצע, יכול להתפלל, רוצה לקרוא תהילים, רוצה ללמוד תורה, וכדומה, ייטול את אדם לפני הנסיעה, וישמור את אדם, שלא יקרה לו קיום את זה, יכול לעשות גם לשם סעודה. כשאדם נוטל את אדם, והוא נוטל את אדם לשם סעודה, ואז שומר את האדם האלה עד שיגיע הזמן הסעודה שהוא רוצה, ויוכל לאכול גם בלי נטילת ידיים, כיוון שהוא שמר את ידיו ושם לב שאדם לא יגעו בשום מקום מתונה ושום מקום מלוכלך, וזה יפתור את עצמו תוך כדי נסיעה, איפה יבוא לך מים, מי ייתן לך מים, תעצור את הנהג, תגיד לו אני רוצה מים, מה, לא יחכה לך ולא כלום, לכן הוא חי גם, אה? זו הדרך הטובה ביותר. מה? לא יברך. כרגע הוא לא אוכל. תכף לנטילה, צריך להיות תכף לנטילה ברכה. ברכת המוציא. לכן, אסור להפסיק בין הנטילה להמוציא לכם מן הארץ. לא, אם זה כמה דקות מילא, אבל הוא נוסע עכשיו, נוסע הנסיעה. ועכשיו יודע עוד חצי שעה אני אראה, ואני יש לי מוצא אחרי זה לאכול. אז אני נוטל את הידיים לפני שאני עולה. שומר את הידיים עד הסעודה, ואז אני אוכל. זה זמן, 10 דקות זה זמן. תכף זה 20, תכף לנטילה ברכה. ראינו גם תכף לברכה שחיטה. שהיו שוחטים, ותכף לשחיטה היו מזים את הדם. כשהיו מזים את הדם, כמה המרחק היה בין השחיטה לבין הדם, כמה זמן? כמה? 22 אמות. כמה זה? 11 מטר. 11 מטר. כמה זמן זה הולך? זה כמה דקות. דקה. לא, שם היו הולכים. 10
עקב בצד גודל. עקב בצד גודל, זה לא, אסור לך ללכת במהירות. עקב בצד גודל, זה לא לפסע פסעות גסות. חן ממילא, תגיד, דקה, שתי דקות. אבל לא 20 דקות, לא 10 דקות, לא חצי שעה. אז מה יעשה? אז תטול את ידיים ולא יברך? לא. טוב, אתה יודע ולא יברך. הרוצה סימן רש למדלת. אדם שעובד, אדם שעובד בעבודה שלא שהיא עבודה של לכלוך תינופת, אבל אדם מלוכלכות, אדם עובד בגריז, אדם שלא מלוכלכות, צריך לקרוא לקראת אלוהיך ישראל, לא רק חיצוני, לא רק רוחני, גם גשמי. רגע, אני אגיד קודם מה שאני אומר. אז ממילא, האדם הזה צריך ליטול את הדב לא בגלל רוח רעה. יקרא נקראת אלוהיך ישראל, ככה לא מתפללים. אתה תעמוד לפני מלך, ככה תעמוד לפני מלך, ככה תעמוד לפני מה האדם יעשה. לא יתפלל באמצע העבודה שעובד בגריז. כלומר את העבודה, ילך וישטוף את הידיים שלו עם כל מיני תכשירים למיניהם שמורידים את הגריז מהידיים ועמוד ויתפלל. לפעמים אני רואה אנשים נכנסים לבית הכנסת, מהשוק, מהתייכות, נכנס להתפלל. נעליים שלו מתונפות ומלוכלכות, כל החולצה וכל הבגדים, ככה אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא. אתה מתפלל וצורק, תגיד אבל אין לי בגד אחר. תיקח איתך, אחד הדברים הטובים שיש אצל האשכנזים, שהם הולכים עם מעיל ארוך. המעיל הזה, על כל פשעים תחזה אהבה. מתחתיהם אתה יכול להיות במכנסיים קצרות אפילו. ובלי כלום אפילו, מה אכפת? אתה לוקח את זה, מעיל, מכסה את עצמו. אז יהיה לו, לאדם כזה שעובד, יקנה חלוק, רוצה אפילו שלום כיפור הלבן הזה, ומתי שהוא בא להתפלל, עוטף את עצמו בלבוש הזה, יקון נקראת הולך ישראל ומתפלל. אין שום בעיה. לא נצריך אותו שיחליף את כל הבגדים ואת כל הדברים וזה, אבל לא ככה מתפללים. לא ככה נכנסים לבית הכנסת. זה ככה אתה עומד לפני מלך, ככה בבגדים כאלה. הגמרא אומרת ששם היה מצלה, שהיה בא להתפלל, היה לובש בגדים מהודרים כדי להתפלל. יקול נקראת אלוהי ישראל. לכן גם כאן זה יש שני הלכות. שהלכה אחת שאדם מתונפות, שהלכה שנייה שאתה צריך להיות בצורה מהודרת להתפלל. לא להתפלל עם כל מיני בגדים וכדומה. כנ"ל, אדם, היום חורף אין את הדבר הזה, אבל בקיץ אנשים הולכים לים. אחרי שהולך לים, רוצה להתפלל, הוא אומר, בואו נתפלל שם על חוף הים, נעשה תשליך. אז הוא עומד שם על חוף הים, מתפללים שם אחד למעלה ושבע למטה כמצליף, אבל לפעמים עם בגד ים, לפעמים לוקח לעצמו איזה חולצה מכסה את הקוף שלו, ככה אתה עומד לפני מלך, העיקר אתה מתפלל, בישיבה יושב עם כל מגבעת ועם מעיל וכדומה, הקדוש ברוך הוא בים, והקדוש ברוך הוא בישיבה זה אותו הקדוש ברוך הוא. אין שני רשויות חס ושלום. יש, זה אלי וענבו, הוא נאמר לקראת ים סוף, זה, בים סוף אמרו את זה, זה אלי וענבו. אתה הולך לים, אז מה, אתה גמרנו? כל התורה כבר שכחת אותה, זרקת אותה בתוך הים? אני רואה לפעמים מתפללים שם. למה אתה מתפלל במקום כזה? חציף אולי מה אני מתפלל בבקעה? אתה מתפלל על חוף הים? לך תכנס לבית הכנסת, יש בקבעת מקום בית הכנסת. מה אתה? לא, הוא צריך להישאר עד הדקות האחרונות של הערב, כדי שננצל את הים, ועד מתפלל, איך שלא יהיה, אחד למעלה ושבע למטה כמצליף. זה בכלל לא לעניין, זה בכלל לא נכון לעשות כן. לכן צריך אדם תמיד להיזהר, להיות ידיו נקיות, לפחות שבא להתפלל, רוחץ את ידיו, לובש בגדים נעים, פחות או יותר נקיים, ועומד להתפלל, ולא כמו שאדם בא ככה באמצע השוק ומתפלל באמצע הרחום. כן, מה רצית? שמר את ידיו ולגבוה במקומות המפוסים. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בבוא. אבל הידיים שלו התרחו באבק. עכשיו גלטול ידיים, הוא רק לנקות את הידיים. אם האבק הזה נראה עליו, נראה ורואים ידיו שהם מלא אבק, צריך ליטול את הדם, דיון יקון. לא, בברכה? לא, הוא רוצה לאכול עכשיו. עכשיו הוא לשמר את הידיים בבוקר. אסור לאכול בידיים מזוהמות. לא, השאלה אם הוא צריך לשטוף ידיים, רק לנקות שהידיים יהיו נקיות. אם הוא נזהר היטב, הוא גם צריך לעשות נקיות. אם הוא נזהר היטב, שלא לגוע בדברים המתונפים
שמלכלכים צריך לטלטל את הידיים מצד הדין, אז אם יש לו רק לכלוך וכדומה, הוא לא חייב לטול את ידיו עם ברכה. זה רק לסלק, שלא אוכלים בידיים מזוהמות. סימן, אני עובר לסימן ר' למד ד'. מה? כשהוא נטל את ידיו בבוקר, כיוון גם לזה. נטל את ידיו לצורך סעודה. רוצה הכל יחד, מה נעשה? טוב. זה הלכות האלה, הלכות האלה זה רק אם. ההלכות האלה זה רק אם, למעשה הכל דברים בטלים, אחרי דקה אדם לא שם, אני מסתכל לפעמים ואני רואה אנשים בלי להרגיש, מנוגעים בכל מיני מקומות המחוסים, אפילו תשאל אותו, הוא יגיד לך לא נגעתי, תביא לו את המצלמה, הנה צילמו אותו, איך כן, עשיתי ככה, עשיתי כך, אבל אדם חושב שהוא לא, לכן אמרו אבותינו, אין דבר כזה, זה רק מי שישים דעתו ככה כל הזמן, ומה נפשך, אם אתה בא לשיעור, אתה הולך לעבוד, המוח שלך בעבודה, לא המוח שלך בלשמות הידיים, מסתמה, הוא לא שמע את ידם. אבל אולי יש אנשים שיודעים, יש להם שתי מחשבות, יש להם שתי ראשים, יכול להיות שיש לו גם לחשוב על זה וגם לחשוב על זה, אולי, אני לא יודע. הרעבד כותב בהלכות פרה, פרה אדומה, שאין מציאות כזו שאדם יחשוב שתי מחשבות ברגע אחד. אין דבר כזה בעולם. שאדם יש לו רק מחשבה אחת. אדם לא יכול לחשוב גם זה וגם זה. למרות שראיתי כמה אחדים שכתבו על עצמם שיש להם שתי מחשבות. ושאל הרב, הרב פתח עיניים. בסוף השס, בסוף המסכת, יש שם פתח עיניים, ששם הוא מביא ציונים לירושלמי ושאר הדברים. כותב בהקדמה שלו, שההקדמה נמצאת במסכת שבת, לא במסכת ברכות. כותב שם, שברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותו, שזוכה את כל מה שהוא לומד. כל דבר שיש לו בראש זוכר. אומר, עד כדי כך, שכמעט יש לי מקום בראש להניח שתי מחשבות. מקום יש בראש להניח, אומר, אני יכול לחשוב ולדבר. לחשוב ולדבר, להמשיך לדבר, לעסוק בדברי תורה, או לכתוב שתי נושאים ברגע אחד. אתה לוקח שני עתים, בעת הזה כותב מכתב לרובן, בעת הזה כותב מכתב לשמעון. וכך אומרים עליו, שהוא כך היה. שומעים את זה גם כן על כמה גדולי ישראל שהיו ככה, שהם מסוגלים להיות בשניים. כלומר, היה גאון. מה? כן. טוב, נגד הרעבד. יש איזה, היה אדמור גדול, שהוא חיבר ספר אגרא דפרקא. גם יש לו כמה ספרים מאוד חשובים. הייתה איזו אישה אחת, שתמיד הייתה באה אליו, מתלוננת על כל מיני צרות שיש לה, והרב שומע אותה וכדומה. כשנפטר, הבן שלו בא במקומו ישב, אז היא באה אליו. אז היא מדברת, והוא שומע אותה ככה, שומע את כל מה שהיא אומר. הוא אומר, אתה לא שווה כמו אבא שלך. אומרת, למה? אומר, אבא שלך, כל מה שהייתי מדברת, הוא היה כותב. כשהייתי מדברת, הוא היה כותב. אז אתה, משעה שאני מדברת, אתה לא כותב כלום. אמר לאבא שלי, כשאתה היית מדברת, הוא היה שומע אותך וכותב חידושי תורה. את כל הספרים שלו היה כותב, משעה שהיו שואלים אותו שאלות, מדברים איתו, והיה כותב בינתיים דברים אחרים, שיעורי תורה וכדומה, אחרי זה עונה להם תשובה על מה ששאלו אותו. אומר, הוא היה לו מוח ששני מוחות, מוח אחד לשמוע את האישה הזאת, והיא חשבה שהוא כותב את כל מה שהיא מדברת. ואחר כך בטח עובר עליה שתיים מקרא ואחת תרגום על כל מה שאמרה. אבל באמת, הוא לא שם, הוא שמע אותה ושמע שלום על ישראל. אז היו כמה אחדים כאלה, אבל הרעבד כותב לעדיה, אין מציאות כזו שאדם יכול להיות לו שני מוחות. שיזכור דבר ועוד דבר, שידבר שני דברים. אז כל שכן, אדם בא לבית הכנסת, הוא הלך לעבוד ואומר שהוא שמר את הידיים. איך יכול להיות שאדם שמר את הידיים ועובד גם כן? זה המוח שלו או בעבודה או בזה, ממה נפשר אחד מהם לא שווה? בעיקר הוא חשמלאי. אז הוא לא יכול לבוא ולחשוב על דברים אחרים, אתה צריך להיות מרוכז מאוד. מחר תחבר את החיובי עם השלילי ואת השלילי עם החיובי, ואז המוח שלך היה לשמור את הידיים שלא יגעו ולא יגעו בשום מקום מתונף, ואז המוח שלך היה במקום אחר, וחשמלי הכנסת שם את החיובי עם השלילי. טוב, חזקה שלא עשית דברים כאלה. סימן ר' למד ד', הרוצה להתפלל מנחה גדולה ומנחה קטנה, אין ראוי לו להתפלל רשות אלא הגדולה. ואם יתפלל הגדולה חובה, לא יתפלל הקטנה כי אם רשות. אבל אין ראוי להתפלל תפילת רשות, אלא אם כן מכיר בעצמו שהוא זהיר וזריז ועמיד בדעתו לכוון לתפילתו מראש והצוף, בלא עשה החדת. אבל אם אינו מכוון כך יפה, קרינן בלם לי רוב זבחיכם. הגעה,
אין לומר אשרי שקודם מנחה אלא כשיש מניין בבית הכנסת, כדי שיאמרו עליו הקדיש שלפני תפילת המנחה. יש שכתבו שנוהגים לומר פרשת התמיד קודם אשרי של תפילת המנחה, וגם נגד תמיד של בין הארבעים. ומנהג יפה הוא. אם שכח ולא התפלל מנחה, מתפלל ערבית שתיים, ואומר אשרי קודם תפילה שהיא תשלומים לתפילת המנחה. להסביר דברי מרן, מרן כאן מדבר שני סוגי הלכות. הלכה אחת, לגבי תפילת נדבה. אדם אומר, יש אפשרות להתפלל תפילה מנחה גדולה, ויש מנחה קטנה. בשיעורים שעברו, הבאנו מחלוקת, האם מה עיקר התפילה? האם מנחה קטנה היא עיקר התפילה, או מנחה גדולה היא עיקר התפילה, או שניהם כאחד טובים. הבאנו בזה שלוש שיטות. שיטת הרמב״ם, שתפילת מנחה העיקרית, זה תפילה של מנחה קטנה. רק אם בדיעבד אדם יתפלל מנחה גדולה, בדיעבד יצא ידי חובה. זה גם דעתו של מרן. לפי זה יצא, כשאדם עיקר התפילה שלו תהיה, תפילה מנחה קטנה, ולא מנחה גדולה. לעומת זה, הראש, נחלקו בדבר, אבל הראש כותב בתשובה, שעיקר זה מנחה הגדולה, לא עיקר מנחה קטנה, זה העיקר. עיקר התפילה מנחה גדולה, שזה הראשונה. ואם לא יתפלל מנחה גדולה, יכול להתפלל מנחה קטנה. ויש הבינו בדבר הראש, ששניהם הם שווים. להתפלל כך, תפלל כך שווים. בא הרמב״ם וכותב, אדם שרוצה להרוויח, להתפלל גם מנחה גדולה וגם מנחה קטנה. או שרוצה לצאת את החובת כל השיטות. מה הוא עושה? מתפלל מנחה גדולה. ואחר כך שמגיע הזמן מנחה קטנה, מתפלל עוד פעם מנחה קטנה. אבל אסור לאדם להתפלל שתי מנחות ביום אחד, זה ברכות לבטלה. מה הוא עושה? עושה אחת מהם שתי נדבה. אני מתפלל מנחה אחת לשם חובה, מנחה שנייה לשם נדבה. אומר הרמב״ם, אם אתה עושה כן, אז אל תטעה. תמיד בדרך כלל התפילה הראשונה זה תפילת חובה. אם אדם למשל לא יתפלל שחרית, יתפלל מנחה שתיים. הראשונה זה חובה, והשנייה תשלומים או משהו אחר. כל שכן, אם אדם רוצה להתפלל תפילת נדבה, אז קודם אתה צריך להתפלל את תפילת החובה שלך, ואחר כך להתפלל נדבה. אומר הרמב״ם, כאן מכיוון שאתה רוצה להקדים תפילת מנחה גדולה, שהיא רק בדיעבד, לכן את התפילה הראשונה תתפלל אותה בתור נדבה, ואילו התפילה השנייה תתפלל אותה בתור חובה. למה? מפני שהראשונה היא לא חובה, תעשה אותה נדבה, השנייה יותר טובה. ולכן אומר, אבל אם בדיעבד התפלל את הראשונה לשם חובה, התפלל את השנייה את הקטנה לשם נדבה. לפי זה יצא שיש אפשרות לאדם להתפלל שתי תפילות ביום, מנחה ומנחה, ואחד מהם תהיה נדבה, אין בזה שום בעיה. אבל כאן הוא יסתבך איזה נדבה ואיזה עיקר. הראש למשל כותב, להפך, אומר הראש, עד רבה, מנחה הראשונה יעשה אותה בתור חובה, והשנייה תהיה נדבה, מפני שלדעתו הולך לשיטתו, או שזה שמהם יעשה נדבה, אבל לדעתו יותר כדאי שראשונה תהיה חובה והשנייה נדבה. אלו הם דברי מרן. הדברים האלה לא מצויים היום בימינו, אבל זה מצוי בהזדמנות אחרת. למשל, אדם מתפלל מנחה גדולה. אחרי זה בא לאיזה מקום, הוא לא בוא תפלל איתנו מניין, תשלים מניין. עכשיו אם יגיד להם, אני התפללתי, יאמינו לו, לא יאמינו לו, הוא לא תהיה אתה שליח ציבור. לא שכח, ברור לו. עכשיו אמרו לו, תהיה אתה שליח ציבור. עכשיו יגיד להם, התפללתי, לא התפללתי, יגידו, אתה מתחמק. מה יעשה? לבחורה, רוצה להתפלל עכשיו תפילה שנייה. אומר, מה שהתפללת זה המנחה גדולה, עכשיו מנחה קטנה. אני יכול לעשות כן או לא? לפי דברי מרן כאן, כן, אתה יכול להתפלל תפילה מנחה גדולה, מה שהתפללת מקודם זה היה חובה. עכשיו תפלל נדבה, גם אם אדם נמצא באיזה מקום שהוא לא מאמינים לו. מה בכך? גם חזרה. זה בשביל אחרים, זה בשביל הציבור, לא בשבילו. זה לא מה שהוא מתפלל בכל רמזו, בשביל להוציא ידי חובה את הציבור, מי שלא בקיא. אז לא יתפלל, נעשה עכשיו עוד משהו. שמה? למה הוא צריך להכניס את האחרון לספק למה שהוא דורם? הוא רוצה לעשות את זה. הוא לא רוצה להתפלל, הוא בתפילה... אבל אמרו לו, אתה תהיה שלח ציבור, יעמוד כמו גאון, רואים. נכון, נכון, אתה צודק, אתה צודק. השאלה היא עכשיו, הוא יודע שיסתכלו עליו, הוא יראו אותו. מה דינו של האדם הזה? כל זה, אומר מרן, לדעת הרמב״ם, אתה רואה שאפשר להתפלל נדבה. אבל למעלה למדנו, תפילת נדבה בזמן הזה אי אפשר להתפלל. אלא אם כן, אדם
תפילה רגילה שאדם של חובה, אפילו שיקורה ולא מיין, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה. אפילו כשהוא התפלל, היה מוחו במקום אחר, חשבתו במקום אחר, בדיעבד יצא ידי חובה. אבל לא כן תפילת נדבה. נדבה אתה עושה טובה. אם אתה עושה טובה, אז תעשה אותה בצורה טובה. כשאדם בא ונותן מתנה לחברו, הוא לא יכול להביא לו איזה כלי ישן, מלוכלך וכדומה. כשאדם, הוא בעצמו רוצה לשתות תה ומשהו, הוא לוקח בדיעבד איזה קושי יש. או אדם מבקש ממך לשתות, צמא, אומר לך כך, איזה קוס, זה מה שיש לי. אבל אדם מביא לך תמונה, מביא להם מתנה. במתנה מביא לו איזה כלי שיש בו פגמים. זה יותר גרוע, אומר, חבל שהבאת, עדיף שלא היית מביא. אותו דבר אומר כך, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, זה שאתה חייב להתפלל מילא, כשאתה מביא נדבה, למה לראות זבחיכם, אמר השם? למה אתה מביא לי זבחים כאלה עקומים? כאלה ותביאו את הגזול ואת הפסול ואת החיגר ואת הפיסח. מה אני צריך את הדברים האלה? תשאירו את זה אצלכם בבית. אותו דבר גם כאן. כשאתה מתפלל תפילת חובה מילא, אתה מתפלל תפילת נדבה, שם אתה צריך להתפלל. אומר מרן שצריך, אין ראוי להתפלל תפילת רשות, אלא אם כן מכיר בעצמו שהוא זהיר וזריז, ועמיד בדעתו לכוון בתפילתו מתחילה ועד ראש ועד סוף. בלא זה, בלא יסח הדעת, כלל. אבל אם אינו מכוון מהיפה, קרין לנבל, למה אני רוב סבכיכם? לכן במציאות שלנו היום, אין מציאות להתפלל נדבה. יש הרבה בעלי תשובה שיש להם קצת בעיה. הם אומרים, תראה, עיר הקדוש ברוך הוא את עיניי, ביותי בן 20, לחזור בתשובה ברוך השם. 20 שנה האלה, יותר נכון, 7 שנים האלה שעברו, מזמן היותי בר מצווה עד עכשיו, לא התפללתי אפילו פעם אחת, אפילו ביום כיפור. מה עם התפילות האלה? אז ימצאו להם המצאה, תתפלל תפילות נדבה. תפסיף, מה שלא התפללת, תפילת נדבה. אין איזה תפילת תשלומים, לשדעת מרן, תפילת תשלומים אין, רק בתפילה הסמוכה. אם כי בתשובת הרשב"א משמעו דבריו, שאדם יכול להתפלל תפילת תשלומים אפילו לא בתפילה הסמוכה, אפילו אחרי כמה זמן, חודש שלם אדם לא התפלל, תפלל 30 תפילות, תפילת תשלומים. אבל זה לא דעת מרן. דעת מרן, אתה צריך להתפלל רק לתפילה הסמוכה אתה יכול תשלומים. אבל אחרים לא. עכשיו האדם הזה אומר, 7 שנים, עד שברוך השם יראה השם את עיניו, ועכשיו, מה עם התפילות האלה? אז הוא רוצה להתפלל תפילות נדבה. אני אתפלל כל תפילה, תפילה ראשונה חובה, תפילה שנייה נדבה, תפילה, וכן על זה הדרך, יכפיל את התפילות, עד שיהיה לי במשך הזמן עוד 7 שנים, שלמתי את כל התפילות. האם אפשר לעשות כן או לא? אומר מרן, אפשר לעשות, אבל בתנאי שאתה תהיה, תראה את לשונו של מרן, מכיר בעצמו שהוא זהיר וזריז, ועמיד בדעתו לכוון תפילתו מתחילה מראש ועד לסוף. בלא יסח הדעת כלל. אדם כזה לא יוכל לעשות. אם אתה בטוח שאתה עושה את זה, שרחב טוב לך, אבל נתנו לו דרך אחרת יותר טובה. תהיה שליח ציבור. כשאתה נהיה שליח ציבור, כל תפילה שלך היא כפולה. מן אתה מתפלל שחרית 2, מנחה 2. נכון, ערבית אין לך. ושכה אחרי זה, שכה עוד פעם, שחרית 2, מנחה 2. ערבית תתפלל בערב שבת, תהיה גם שליח ציבור בליל שבת, ששם אתה תוכל גם להוסיף בך מעין 7. בך מעין 7 היא עולה לו במקום תשלומים. אז אומר לה, הנה יש לך כאן הרבה תשלומים לתפילות, ואז תוכל להשלים את זה אחרי 7-10 שנים, יש לך בצורה מושלמת. אבל בתנאי שהוא רואה להיות שליח ציבור. לא עבר כל אחד שעדיין לא יודע איך להתפלל ושומע עכשיו מה שאני אומר ויגיד אני עכשיו היום חזרתי בתשובה אני רוצה להיות שליח ציבור ואתחיל לעשות לגמגם, לבלבל, לעשות. עדיף שתשב בשקט, אל תתפלל, חכה עד שתרגיל את עצמך לתפילה, תהיה ראוי לכך להיות שליח ציבור, אז תשלים את תפילותיך. עליו אחי, כמו שכותב כאן מרן, לא לעשות כן כלל ועיקר. לכן היום בימינו אין את הסעיף הזה כמעט, אבל פי שמרן הביא את זה בשולחן ערוך, אין מציאות כזו שאדם יתפלל כמה תפילות שיש, תפילת מנחה ועוד מנחה, מה זה, כמה מנחות אתה מתפלל? נכון שאם אדם טעה, או אדם רצה לעשות כדברי מרן, אבל היה לו ספק. אדם בא בתפילת מנחה, רוצה להתפלל מנחה גדולה. אבל הוא אומר, אני לא יודע אם אני אהיה טרוד אחר כך להתפלל מנחה קטנה או לא, לכן אני רוצה להתפלל עכשיו תפילת מנחה גדולה. אבל אני רוצה לעשות תפילה לכתחילה, לכן אני עושה תנאי.
אם אני חיה בתפילת מנחה, אם אני אזכור אחר כך, אז מה שעכשיו אני מתפלל, מתפלל אותה נדבה. ואילו בתפילה הזו שעכשיו אני, שיגיע אחר כך, אני אתפלל תפילת חובה. ואם אני לא אזכור, אז מה שעכשיו אני מתפלל, אני מתפלל אותו את התפילה החיובית, ויוצא בזה ידי חובה. נכון שמרן כותב, שלכתחילה לא יעשה כן כדעת מרן, כדעת הרמב״ם, שלא יתפלל את התפילה הראשונה לשם נדבה, ואין לנו מפני שלמה לי רוב זבחיכם, אבל כאן הוא רוצה להרוויח, רוצה להתפלל תפילה בזמנה. עם כל זה, כדאי שאם הוא עמיד וזריז וכדומה, שיעשה כן. אבל אילה בכי, שיתפלל אחר כך, שיתפלל עכשיו מנחה גדולה. מרן כותב שאם אדם לחוץ ודחוק, אפשר גם לכתחילה להתפלל מנחה גדולה. אתה לא צריך את כל הפלפולים האלה. תתפלל מנחה גדולה ותצא בזה ידי חובה, ואין לך בזה שם ספק לעיל בעיקר. אדם שרגיל תמיד מתפלל... מה זה? אדם שתמיד רגיל מתפלל לפני השקיעה, פעם אחת היה איזה מעורב, משהו תלב, לפעמים שוכח, לא אתה מתפלל. טוב, שם אין לו נדבה. שם הוא לא מתפלל, שם תפילה שלו צריך להפסיק אפילו באמצע. אדם שכח שהתפלל, ועכשיו הוא מתפלל ונזכר באמצע, פוסק באמצע. הוא לא יכול לומר מכאן לבא נמשיך נדבה. אין נדבה, אין תפילה, אין חצי נדבה. לכן כאן לא יעזור לו כלום. בערבית, נכון. בערבית, נכון. בערבית, אם אדם התחיל, אם אדם התחיל להתפלל תפילת ערבית, נכון, צודק. אם אדם התחיל תפילת ערבית, שכח שהוא התפלל כבר ערבית מפלג המנחה, או שכח שהוא התפלל ערבית מקודם. והוא בא עכשיו, עומד להתפלל, הוא רגיל להתפלל בשיעור. שיעור, גמרו את השיעור, שעה 8, 9, 10, התפללים. תמיד. היום הזה, התפלל מנחה, התפלל ערבית בשעה 7. אחרי זה, בא להתפלל עם כולם, התפלל איתם. עומד בעמידה, ונזכר באמצע, אני כבר התפללתי. מה הדין? הרי לכאורה, אין לך חצי נדבה. אומר הרמב״ם, תמשיך את זה בנדבה. למה? כמו שכל התפילת ערבית היא רשות. כל מה שאנחנו מתפילים תפילת ערבית, זה נדבה. זה לא חובה. ממילא, מה אכפת אם אתה התחלת נדבה או לא התחלת? בפועל, מה שהתחלת להתפלל זה רשות. כמו שזה רשות, אתה יכול להמשיך אותו נדבה. קשו על הרמב״ם, מה שולח ציבור? הוא שולח ציבור להתפלל מנחה, ועכשיו אותו הוא מתפלל מנחה. אמרתי, אין דבר כזה במנחה, אלא במשתי מנחה. טוב, שלח, לא, שלח צבור, אין, מה אכפת, שיתפלל. חזרה. לא הבנתי, לא הבנתי. אז מה אם הוא שלח צבור או לא? אדם ששם אותו להיות שלח צבור. והוא התחיל להתפלל תפילת לחש. באמצע נזכר, יפסיק. למינים ולמלשינים, למה יעזוב אותם? שישאר שם, אנחנו לא צריך לדעת מה הוא אומר. אבל אם הוא כבר התפלל תפילת לחש, והתחיל תפילת חזרה, ימשיך, יסיים את כל התפילה. למה? הוא בא להוציא ידי חובה את מי שלא לא בקי, אז התפלל. מה אכפת? מוצאים מדי שליח ציבור. אין לו כאן נדבה ולא נדבה, הוא מתפלל בשביל אחרים. לכן, אבל אם הוא בתפילת לחש, יפסוק באמצע, כן, יפסיק באמצע. כאן בחיי גוונה, שאם הוא נזכר בלחש, עדיף שיאמר לאחרים שיעשו את החזרה. יאמר למישהו אחר שחייב, יגידו, אתה תגיד את החזרה. אין, אז הוא יתפלל, מה יעשה? היית שליח ציבור? טוב, שמישהו אחר יהיה שליח ציבור. נכון, נכון, דרך נכונה. כותב הרמה שצריך לומר, מרן לא כותב, הרמה לא הביא, מרן לא הביא מה אומרים לפני תפילת העמידה. הרמה הוסיף את זה בדרך רמז, אומר שצריך, תפילת אשרי צריך לומר אותה בבית הכנסת כשיש עשרה. מה פירוש דברי הרמה? המנהג הנכון לומר, כך כותב הרמב״ם בהלכות תפילות שלו, תפילה, וגם בסדר התפילות. הוא אומר, לפני תפילת מנחה, צריך לומר, אשרי יושבי ביתך. אם כי אין מזמור כזה, אשרי יושבי ביתך. המזמור מתחיל, תהילה לדוד, ארומך אלוהי המלך. אשרי יושבי ביתך, זה לא נאמר שם. אבל, גמרא, אז אומר הרמב״ם, אם כל זה יאמר, אשרי יושבי ביתך. ואז אומר את כל המזמור. למה אומרים את זה? מה הקשר? למה צריך לומר את המזמור הזה? יש בזה שני טעמים. טעם אחד, הגמרא אומרת, כל האומר תהילה לדוד שלוש פעמים בכל יום, הובטח לו שהוא בן עולם הבא.
למה? אדם הזה אומר תהילה לדוד, שבח ותהילה לקדוש ברוך הוא, שלוש פעמים ביום. איך הם שלוש פעמים ביום? כשאתה מתפלל תפילת שחרית יש לך פעמיים. אתה אומר את זה בפסוקי דה זמרה, אחרי זה אתה אומר את זה בהובה לציון, ואחרי זה אתה אומר את זה במלכה, שלוש פעמים. לא כן בשבת, שבת אין לנו שלוש פעמים. לך אורה, יש לך בפסוקי דה זמרה, אבל אחר כך אין לך עוד אשרי. מתי יש לך אשרי? לפני מוסף. אז יש לך כבר גם שתיים. אחרי זה במלכה, אתה אומר אשר יושבי ביתך. אז יש לך הכל אומר, תהילה לדוד בכל יום, שלוש פעמים, מבטח לו שהוא בן עולם הבא. משמע, שרק צריך להתחיל מתהילה לדוד. אומר תהילה לדוד בכל יום. אבל לעומת זה כתוב, שכל מי שרגיל להישאר בבית, כל מי שאומר אשרי בכל יום, הרי הוא זוכה ויושב בישיבה של מעלה, שנאמר, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללו חסלע. דיינו, לא כאן, גם בישיבה של מעלה לעתיד. לכן, רגילים להקדים את הפסוק הזה לפני תהילה לדוד. קודם אנחנו, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללו חסלע. אשרם שככה לא, אשרם שהשם אלוהיו. מה פירוש הפסוקים האלה? אשרי יושבי ביתך בעולם הזה. מי שיושב בית הכנסת הגמרא מביאה לנקודה אחרת, שאם כל מי שבא להתפלל ושואל קודם תפילתו, שעה אחת כדי להתבונן, לא מיד קופץ מהשוק לעמידה ועומד כמו אדם שככה פתאום עמד במקום שעמד, אז הוא ממתין, כמו שחסידים היו שואלים שעה אחת קודם תפילתם, אז מובטח לו שהוא בן עולם הבא. מדוע? שהוא לא הלך מיד להתפלל, התפלל לאט לאט. לכן מטעם זה, אומרים, אשרו יושבי ביתך, עוד יעלילו חסלה. מי שיושבי ביתך, כשאדם יושב, ממתין לפני התפילה, אז עוד יעלילו חסלה. לכן, טעם זה, רגילים לומר, אשרו יושבי ביתך, לפני תפילת מלכה. כדי שיהיה לך גם תהילה לדוד מזמור, כדי ששועים שעה אחת קודם תפילתם. שעה הזו זה לא דווקא שעה 60 דקות. שעה הכוונה היא זמן. זמן. שעה כמו שעתו של זה, זה זמן. לא חייב להיות, אלא זמן, לא, ממתין במקצת. לא חייב להיות, למרות שדברי הגמרא משמע שצדיקים החסידים הראשונים היו שיעורים שעה אחת קודם תפילתם, שעה אחת אחת תפילתם, זה שעה כפשוטו, שאומרת הגמרא, מכיוון שהיו עושים תפילתן, היו מתפללים לפני איזה שיעורים שעה אחת, ואחרי שעה אחת, ותפילה שעה אחת, שלוש שעות, שלוש תפילות, זה תשע שעות. מתי תורתן נתן נעשה, מלאכתן נתן נעשה, אני מדבר בקרבם. משמע שזה שעה כפשוטו. אבל ראינו בהרבה מקומות שכתוב שעה, אבל זה לאו דווקא. למשל, יש שאלה בהלכה באבן העזר. אומר אישה, אדם שנכנס לתוך בור, נפל לתוך בור, והאדם הסתכל ולא ראה שהוא יצא משם, אז זה נקרא, המתין שיעור עד שתצא נפשו, המתין שיעור שתצא נפשו, יכול להעיד לאשתו שבעלה מת, ויכולה להינשא, אפילו שלא מצאו אותו. למה? כמה שאדם הסתכל וראה שהוא לא קם, הסתכל כאן, שעה שיעור שתצא נפשו. כמה זמן זה שיעור שתצא נפשו? כתב הריב"א, שלוש שעות. שלוש שעות שתצא נפשו. מביא הראיה מאיפה? הגמרא מביאה במסכת תענית על יהודי אחד שקראו לו, סליחה, במסכת בבא קמא, יהודי אחד שקראו לו חנינה חופר שכין. זה היה תמיד חופר בורות בשביל עולי רגלים שיהיה להם מים לשתות. אז הוא מביא מים לעולי רגלים וכדומה. הבת שלו פעם עברה ליד בור, עוד בור שהוא חפר ליד בור, ונפלה לתוך הבור. בא יוצא רבי חנינה בן דוסה. אמרו לו, זה האדם הזה שהיה עושה טובות לעם ישראל, הבת שלו נפלה בתוך הבור. מה איתה? נציל אותה? איך נציל? אמר להם, תמתינו, לא קרה כלום. עבר שעה אחת, בא לו, מה? תמתינו. עבר שעתיים, תמתינו. שלוש שעות, יצא הקרוז ויצא, שיצא מהבור. שאלו אותה, מי יוציא אותך מן הבור? אמר, אדם זקן, שלוקח, יש עליו כמו רועי זקן, שהוא הוציא אותי מן הבור. אמרו לו, לרבי חנינה בן דוסה, איך ידעת את זה? אמר להם, אמרתי, דבר שנצטר באותו צדיק, קשל בו זרו, לא יכול להיות. ולכן מסתמה יהיה לו נס, יהיה לה נס. אז אומר הריב"ש, למה שעה ראשונה אמר להם תמתינו? הכי סומכים על הנס? שעה שנייה, אלא אומר, שעה ראשונה זה לא נס, זה עדיין לא יצא נפשו.
שעה שנייה זה גם כן לא יצא נפשו. שעה שלישית, אז ודאי שאם היא לא תצא, זה יהיה, צריך לא אותה כדי הכניס. ולכן בשעה שלישית היא יצאה דרך נס. למשל, הקדוש ברוך הוא לא עושה נס שאפשר להיות דרך הטבע. מטעם זה למד שצריך להיות 3 שעות כדי שאדם, כדי שתצא נפשו. אלו הם דברי הריב"ש, וזה למדו הפוסקים, ששיעור כדי שתצא נפשו זה 3 שעות. כולם מקשים על זה, איך יכול להיות דבר כזה? אדם מתחת למים יכול להחזיק מעמד 3 שעות? אבל הוא עומד שם ורואה שיש איזה מקום, מים שיש להם סוף, זה בור שיש לו, ורואה מצד לצד. בריכה, אדם נכנס תוך בריכה, והמציל מסתכל ורואה שהוא לא יוצא מהמים. אומר, אחרי 3 שעות, אתה יכול ללכת להעיד שהאדם הזה מת. פחות מ3 שעות לא. היה כאן שעתיים והלך, המציל הלך, הוא לא יכול להעיד עליו שהוא מת. איך זה יכול להיות? זה לא יכול להיות. בזה נחלקו בזה הפוסקים בהבנה דברי הריב"ש. אבל יש שרצו לומר כך. כך כותב הרב נודע ביהודה. הוא אומר, אין כוונת הריב"ש 3 שעות כפשוטו. הוא אומר, שעה זה זמן. זמן. כמו שאתה אומר, עד שתעבור שעתו של זה. שעה. שעה, רשע שהשעה שוחקת לו. זה זמן. אז יש לפעמים זמן כזה וזמן כזה. לכן אומר, נראה לי, שאם שעה, כחצי שעה, אומר, זה כבר שעה, זה 10 דקות, זה שעה, יש לך כאן פי 3, חצי שעה, זה נקרא זמן שתצא נפשו. גם 3 שעות זה קשה. הרב חתם סופר אומר, חצי שעה זה קשה. חתם סופר אומר, כן, אפשר, יש מציאות כזו, לפעמים אדם מתעלף בתוך המים, אחרי זה עושים לו הנשמה ועושים לו זה, אומר, ראינו שהרבה פעמים אדם קם, אבל אחרי 3 שעות כפשוטו לא שייך. אומר, ולכן מה שהגמרא תמיד בכל מקום כותבת, ששעה זה לא דווקא שעה. לכן גם כאן, חסידים הראשונים שיום שעה אחת, אין הכוונה שעה כפשוטו 60 דקות על פי השעון, אלא הכוונה היא זמן. לכן אומרת הגמרא, שמי שאומר, תהילה לדוד בכל יום, לפני תפילתו, אז זה שואל לפני, לכן נהגו לומר, תהילה לדוד. הזמן הזה, עד שאתה אומר, אשר יש בביתך, אתה יכול, זה כמו שואל שעה אחת. זו הסיבה שגם אנחנו אחרי תפילת מנחה, אומרים, למנצח, מצב מיליון, מה אתה אומר כאן למנצח? זה שעה אחת לפני, שעה אחת אחרי. יש לך שעה אחת לפני זה מזמור תהילה לדוד, שעה אחת אחרי זה למנצר במגינות, אתה אומר את זה, כדי שיצא בבית הכנסת, ואז עוד יעלילו חסלע. זו הסיבה שאומרים תהילה לדוד, ולכן אנחנו מתחילים לפני זה עם 2 פסוקים. נכון שלא כולם מסכימים, זה לא צריך לומר את 2 הפסוקים האלה, רק מתהילה לדוד, כך כותב מהרש"ל, אבל בדבר הרמב״ם מוכח שצריך לומר 2 פסוקים האלה יחד. מדוע? ששני הפסוקים האלה מוכיחים על מה שאומרת הגמרא. אשרי יושבי ביתך, אז מה? מי שזוכה אשרי יושבי ביתך, עוד יעלילו חסלע. מתי עוד יעלילו חסלע? לעתיד, בעולם הבא. וכן, הרב חיים, איך כתוב שם? תהיה דוד, אשרי יושבי ביתך, עוד יעלילו חסלע. אשרי העם שככה, לא? אשרי העם שהשם אלוהם. פעמיים אשרי. אשרי העם שככה, לא בעולם הזה. אשרי העם שהשם אלוהם בעולם הבא. זה ההסבר שתמיד אנחנו אומרים את זה. לפני תהילה לדוד, אומרים את אשרי. לפי זה, אומר בואו חלק ואומרים, מביא את זה מרן בית יוסף, בשחרית אין שום סיבה, בעיקר בהובה לציון, אין שום סיבה לומר, אשרי יושבי ביתך. אתה יכול להתחיל מתהילה לדוד, שהרי כל הטעם שאתה אומר אשרי יושבי ביתך, זה בשביל לשאול שעה אחת קודם התפילה, כאן אתה כבר שהיית יותר, התפללת שם עמידה וכדומה. לכן אומר, לא צריך לומר, בא מרן ואומר לא, כדי לא לחלק בין הדברים, תמיד אנחנו אומרים אשרי יושבי ביתך, גם לפני וגם אחרי, גם אנחנו בסוף אומרים, תהילת השם ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. בשביל מה אומרים ואנחנו נברך יה? זה לא כתוב את זה בספר תהילים. ספר תהילים מותר, מסיים את זה, תהילת השם ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואז הללויה, הללי נפשי את השם. למה כאן אתה אומר, תהילת השם מדבר פי, ואנחנו נברך, יא? לסיים, לומר, כיוון ששהינו שעה אחת, ואנחנו נברך, יא, מעתה, מה זה מעתה? בעולם הזה, ועד עולם, העולם הבא. לכן אנחנו רואים את זה, כדי להזכיר את הדבר הזה בצורה מושלמת. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנהיה כל... הרב הגיע? הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, עוד לא הגיע. אז מה, אומרים לי כן או לא? טוב. אני אגיד את זה אחר כך.
נגיד את זה בעזרת השם בשיעורים הבאים. נזכה כולנו לגאולה שלמה, כל מי שמתפלל ושואב בבית הכנסת, הרי זוכה בעולם הבא. ואנחנו נברך, יא מעתה ועד עולם.